אז ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים להדרכה המקצועית שלנו, היערכות לסוף שנת המס 2025. אנחנו נעשה הצגה עצמית למי שלא מכיר. אז המשרד שלנו הוא קם בדיוק לפני 30 שנה, ומאז אנחנו מלווים בעלות עסקים בכל השירותים לעסקים תחת קורת גג אחת. אני יפעה פויכטוונגר, רואת חשבון ויועצת עסקית פיננסית ומומחית להגדלת הנטו בעסק. לפני שפתחתי את המשרד שלי עבדתי במשרד גדול, שם עשיתי תכנוני מס לטייקונים גדולים, קבלנים, בתי מלון, קבלנים שבנו שכונות שלמות. כמובן הרוויחו עשרות, לפעמים אפילו מאות מיליונים, ותהיו בטוחים שהם שילמו באחוזים מיסים פחות מכם. וכשפתחתי את המשרד, אז גם פיתחתי שיטה לקחת את כל התכנונים הגדולים שלמדתי, וליישם אותם לעסקים קטנים ובינוניים, והכל במטרה שהנטו שלכם יגדל, ובסוף החודש תראו יותר כסף בחשבון הבנק, וכמובן לרווחתכם ורווחת היקרים לכם, גם בהווה וגם בעתיד. אז גבי יציג את עצמו. ערב טוב, אני גבי, בעלה של יפעה ויועץ מס, מורשה לביטוח ופיננסים. פעם הבן שלנו שאל אותי, תגיד, איך אתם מצליחים ככה לחסוך כל כך הרבה כסף לאנשים? אז אמרתי לו, תשמע, זה גם עניין של תחושת שליחות, כי כמו שאתם רואים מהזקן, אני לא נולדתי יועץ מס, אני הייתי מורה, וכבר לפני הרבה מאוד שנים, אחרי כמה שנים בהוראה, כשהרגשתי שזה לא התחום שאני יכול להביא בו את התועלת הכי גדולה, עשיתי הסבה לייעוץ מס, עשיתי את ההתמחות אצל יפעה, ועם השנים אני כבר היום מרכז את תחום העצמאים אצלנו במשרד, וגם את המחלקה הפיננסית והפנסיונית. אבל תחושת השליחות שבזמנו פיעמה בי בעבודת החינוך, ממשיכה כל יום ללוות אותי בעבודה הזאת. אני ממש מרגיש שאני מחנך להתנהלות כלכלית נכונה, לפיננסים, גם מלווה משפחות בפעמונים, וזה דבר אחד, זה המוטיבציה, להרגיש את תחושת השליחות. והדבר השני, אנחנו כמו שיפעה אמרה, מאוד מאוד ממוקדים בזה. זה לא רק לסמן וי, הגשתי לדוח בזמן ואין קנסות, אלא להיות ממוקדים בזה, לשבת על הדוח, אני לא נרגע עד שלא הפכתי כל אבן, וחסכתי את כל המסה שאפשר, איך אומרים, עושים את המקסימום כששלמו את המינימום. אז על מה נדבר בהדרכה? אנחנו נדבר על 3 טעויות נפוצות בעסקים. דבר ראשון, לא מממשים הטבות מס שמגיעות להם כחוק ומשלמים יותר ממה שנדרש. אין הרגשה יותר מתסכלת מלשלם יותר. אנחנו מכירים את זה שהלכנו לסופר וראינו, הסתכלנו בחשבונית ופתאום ראינו שלקחו לנו עוד כמה שקלים יותר וכמה זה מתסכל. אז במיסים בדרך כלל זה כמה אלפי שקלים, ועל זה אנחנו נדבר איך אפשר להימנע מזה. הדבר השני זה מטפלים במיסוי רק בדיעבד, כשכבר אין אפשרות אמיתית להשפיע על התוצאה, כי כבר עברה שנת המס ויש דברים שכבר לא ניתן לעשות. והדבר השלישי, מניחים שרואה חשבון, הוא אמנם רואה חשבון, אבל הוא לא תמיד רואה הכל, וודאי שהוא לא יודע הכל, והם לא בודקים בעצמם ומפעילים בקרה. אז אני אלמד אתכם איך לעשות את הבקרות שלכם, כדי שתוכלו לחסוך במיסים. אז כמובן שההמלצה שלנו זה להיות אצל רואה חשבון או יועץ מס שיעשה את העבודה המקצועית כמו שצריך, אבל מאוד חשוב שגם אתם כבעלי העסק תהיו מעורבים, תבינו מה קורה לכם בעסק, כי בסוף אתם בעלי העסק וגם אתם 100% על זה. זאת אומרת, רואה חשבון, כמה שהוא יהיה מעורב ואכפתי, אבל ברוך השם יש לו עוד עשרות או מאות לקוחות, הוא לא יכול באמת להיות בפנים 100% בעסק שלכם. כשהוא מכין את הדוח הוא על העסק שלכם, אבל במקביל הוא גם מתייחס לעוד דברים אחרים, והלקוח בעצם מבחינתו הוא 100% על העסק שלו, הוא מכיר הכי טוב את העסק שלו. לפעמים קורה שבפגישות על דוח שנתי פתאום עולים דברים שלא ידעתי בכלל, ולקוח לא סיפר, קנה דירה, יש לו ילד בחינוך מיוחד, פתאום איזו הוצאה יוצאת דופן שלא הייתה בשנים קודמות. לכן מאוד חשוב שגם אתם תבינו מה קורה. כמובן את העבודה המקצועית רואה חשבון או יועץ המס הוא זה שעושה. אז בעצם הטיפ הראשון שלנו זה לעשות בדיקה לקראת סוף שנה או לקראת שנה חדשה, לראות שהעסק באמת
מותאם למצב שלו. מה הכוונה? כמו שהילדים גדלים ומתפתחים גם עסק. עסק זה דבר דינמי, זה דבר צומח, וברוב העסקים יש תהליכים. והבעיה שרשויות המס הן לא יודעות מה קורה לכם בעסק ברגע נתון, הן תמיד חיות בעבר. כמו שאני אוהב להגיד, מי שחי בעבר הוא עבריין, עבריין, הוא שמה. מס הכנסה, מכירים את השומה האחרונה שיש להם. במקרה הטוב זה שומה של 24, במקרה הרע אם דוח 24 עוד לא הוגש, הם יודעים רק מה הרווחתם ב-23. הם לא יודעים מה קורה לכם היום, וממילא דרישת המקדמות שלהם תהיה מתאימה למה שהיה בעבר, אותו דבר ביטוח לאומי. אם אנחנו לא מסנכרנים בין המצב האמיתי של העסק לבין התשלומים, אז פתאום תהיה לנו הפתעה לא נעימה, שיגמר השנה ויגיע הדוח ורואה חשבון יועץ מס יגיד, וואי איזה יופי, הרווחת מעולה, צריך לשלם 50,000 שקל למס הכנסה. זה לא משהו דמיוני, פגשנו לקוחות שזה קרה להם, אנחנו מאוד משתדלים, אצלנו זה לא יקרה, אנחנו בודקים לאורך השנה לפחות 3 פעמים, ואם זה עסקים גדולים אז אפילו יותר, מה צפויה להיות חבות המס, וגם תמיד מבקשים מהלקוחות, במיוחד שעסקים קטנים ועסקים צומחים, לעדכן אותנו אם יש איזה פיקים, איזה קפיצות. אז זה כדי שלא יהיו הפתעות. הדבר השני זה חשיפה מיותרת. אם במס הכנסה זה רק חוסר נעימות של לשלם הרבה כסף, בביטוח לאומי אתם לא מבוטחים. הביטוח לאומי, נראה את זה בסוף המצגת, בהיערכות לשנה הבאה, ביטוח לאומי אתם מבוטחים לפי המקדמה שאתם משלמים בפועל. ואם נגמרה השנה, ורק בדוח השנתי התברר שהרווחתם יותר, אז תשלמו לביטוח לאומי כמו מס. ביטוח לאומי הוא גם מס. אבל בעצם לא נהניתם מהביטוח לאורך השנה, וברגע שהשנה נגמרה, זהו, כבר אי אפשר לבטח רטרואקטיבית, ולכן מאוד מאוד חשוב מבחינת ביטוח לאומי, בוודאי ובוודאי מי שיש לו איזשהו צד של סיכון בעבודה, הרבה נסיעות, עבודה בשטח, דברים כאלה, מאוד מאוד חשוב להיות אפילו קצת באקסטרה, להיות מבוטח אפילו על קצת יותר. אז מה עושים? יש לנו, תמיד אני אומר ללקוחות שאנחנו מדברים על עסק מתפתח, יש לנו כל מיני צדיקים, כל מיני נקודות ציון כדי לדעת את התחנות. אז תחנה ראשונה למישהו עוסק פטור, זה תקרת עוסק פטור שזה 120,000. אנחנו לא רוצים להתגלץ' לעבור את התקרה בלי כוונה. כמובן שאנחנו לא רוצים לבלום את צמיחת העסק, ומי שהעסק שלו מתפתח וצומח, היה לנו השנה ויותר מלקוח אחד שהתחיל כעוסק פטור, במהלך השנה גדל לעוסק פטור וכבר הגיע לרמות של תשלומי מס וכאלה. אז כמובן הגדרת עוסק פטור היא רק במע"מ, היא לא קשורה למס הכנסה, מס הכנסה תלוי גם בשאר ההכנסות שיש לנו משכר או כאלה, אבל מי שעוסק פטור ורואה שההכנסה שלו היא מתקדמת לכיוון ה-120,000, אז חשוב לשים לב ולא לעבור בטעות. מה אפשר לעשות? למשל לדחות הכנסות ל-26. איך אפשר לדחות הכנסות? הרי חובה חוקית לרשום קבלה ברגע שהם מקבלים את הכסף, אבל אנחנו תמיד אומרים, מי שרואה שהוא עומד לעבור את התקרה, אנחנו היום עוד שבוע כבר נגמרת השנה, אבל נגיד לקוח שאומר לי בנובמבר, תקשיב אני כבר קרוב לתקרת עוסק פטור, אז שוב אנחנו עושים איזה איתור צרכים, אנחנו כמובן פה לא נותנים פרקטיקה מעשית פרטנית, הדרכה אישית כל אחד מקבל בפגישה אישית איתו, אבל באופן עקרוני אני אומר לו בוא תעשה מבצע, קבל שירות בדצמבר, שלם בינואר, לתת שירות מותר, לקבל את הכסף, מה שקובע זה קבלת הכסף, אז לכן להיות עם היד על הדופק, לראות איפה אנחנו נמצאים, וגם מי שהעסק שלו באמת הולך וצומח, והוא יודע בוודאות שהוא יגיע להיות עוסק מורשה בשנה הבאה, אז קודם כל הוא הרוויח, אם הוא לא עשה את זה השנה, כאילו אם הוא לא עשה את זה ברגע האחרון, אז הוא הרוויח עוד 120,000 שקל פטורים ממע"מ, שזה רווח נקי, וכך הוא גם ידע לתזמן את המעבר, ואם הוא צפוי להוציא איזו הוצאה גדולה, לרכוש מחשב, איזו מכונה, משהו שיכול להזדכות על המע"מ, ידע לשמור את ההוצאה הזאת לשלב שהוא כבר עוסק מורשה, ואז הוא גם יוכל להזדכות על המע"מ. מישהו שאל פה מה קורה לגבי עוסק זעיר? עוסק זעיר, בדרך כלל אנחנו לא מטפלים בעוסקים זעירים כי הם לא מגישים דוח, אז בדרך כלל גם הם לא בטיפול של רואה חשבון. בוא נגיד ברמה מבחינת התקרות זה אותו דבר. ה-120,000 שקל זה אותם 120,000 שקל, המדרגות המס הם אותם מדרגות המס. שוב, התכנון יהיה אותו תכנון, מי שעוסק זעיר, אם הוא יגיע ל-125,000 שקל, הם כבר יזרקו אותו מעוסק זעיר, כי הוא נהיה עוסק מורשה, ואחד התנאים להיות עוסק זעיר זה להיות
עוסק פטור מתחת לתקרה של 120. אז התחנה הבאה שיש לנו, ואני רוצה לחדד גם את מה שגבי דיבר, זה לא שאנחנו לא מעודדים לעבור את תקרת עוסק פטור, להפך, אנחנו מעודדים אתכם להרוויח ולהגיע למאות אלפים, אבל ברגע שזה קרוב מאוד לסוף השנה, אז אפשר לדחות בכמה שבועות, שבוע, שבועיים, 3, את התקבולים. כמובן, ברגע שזה נעשה במהלך השנה, אז אדרבה, זה דבר חשוב, וזה אומר שאתם צמחתם. אז וגם זה התחנה הבאה, מתוך שליטה, לא להפוך להיות עוסק מורשה עם 125,000 שקל. על עוד 5,000 שקל זה כבר לא משתלם כי אתם משלמים את המע"מ. אז התחנה הבאה שלנו מעוסק מורשה לחברה בע"מ. כאשר הגעתם לרווח של 300,000, וה-300,000 הוא לא עגול, זאת אומרת, הוא מאוד מאוד תלוי אדם, לפי הנקודות זיכוי שלו, ולפי עוד כמה פרמטרים, אבל ברגע שהגעתם לרווח, לא מחזור, עוסק מורשה ופטור זה לפי מחזור, חברה זה לפי רווח בדרך כלל, אז אם הגעתם לרווח של 300,000, זה אומר שאתם צריכים כבר להתייעץ. לא לקבל החלטה מהבטן, כן מתאים לי, לא מתאים לי, אלא להגיע לרואי רואת חשבון מקצועיים שמבינים ומומחים בדבר הזה, והם יבצעו סימולציה מדויקת כמה תשלמו מיסים סך הכל בחברה בע"מ, על פי הנתונים שלכם, וכמה תשלמו כעוסק מורשה, ואז תראו מה עדיף. ואז לפי זה אפשר לקבוע את נקודת האיזון למעבר לחברה בע"מ אישית וספציפית לפי הנתונים שלכם. עכשיו, למה חברה בע"מ? מה היתרונות של חברה בע"מ למי שכמובן הרווחים הם בסביבות ה-300 ומעלה? אז קודם כל שיעור מס הכנסה נמוך של 23%. כמו שאתם יודעים, ואני מקווה שאתם יודעים, ודיברנו על זה בהדרכות קודמות, מדרגות המס ליחידים הם בהתחלה, אז יש נקודות זיכוי שבהתחלה לא משלמים, אבל בגדול זה 10%, 14%, 20%, 31%, 35%, 47%, ואחר כך גם עוד 3% ו5% מס יסף, אז יכולים להגיע גם ל52% מס הכנסה. בנוסף לזה יש לנו את הביטוח לאומי של 18%, אנחנו נביא דוגמה בהמשך. אתם מבינים שברמות גבוהות של רווחים מגיעים לרמות מאוד מאוד גבוהות של יותר מ50% מיסים. ובחברה בע"מ שיעור מס הכנסה הוא נמוך, הוא 23%. נכון, אם אתם רוצים למשוך את הכסף לכיס, זאת אומרת עד הבית ולא להשאיר אותו בחברה, אז יש עליו עוד מס דיבידנד, אבל היום גם אם לאחר המשיכה זה יגיע לעד 46.2%, מול 50% פלוס יסף ופלוס ביטוח לאומי בעצמאי. שימו לב, משנת 2025 יש את חוק ההסדרים, הוא ישנה את התמונה, וחייבים להתייעץ עם רואה חשבון, ואנחנו נדבר על זה בסוף ההדרכה. אז הטיפ הראשני, אחרי שדיברנו על בדיקת מבנה העסק, זה כל נושא ההוצאות. בעצם תלוי בין הרזה, אנחנו עושים כבר לא יודע איזה מספר של שנה, מדי סוף שנה, ובשנים קודמות ממש עברנו על רשימות של הוצאות וסיווגנו אותם לכל מיני סוגים. כמובן שהלקוחות שלנו מקבלים רשימה בפגישה, ואנחנו מעודדים אותם להביא עוד הוצאות, אבל הפעם החלטנו לא לחזור על הדברים האלה, לדבר יותר באופן עקרוני. בעצם כל בעל עסק מכיר את ההוצאות שלו. חשוב לדעת שגם רואה חשבון מקבל את כל ההוצאות, כי כמו שיפה אמרה, רואה חשבון הוא רואה רק מה שבעל העסק מראה לו, לא רואה את הכל, בדקות הקרובות נרצה טיפה להאריך בנקודה הזאת. בעצם כל הוצאה שאתם לא מביאים, כל חשבונית שאתם לא מביאים, הנזק הוא כפול ומשולש. כי עוסק מורשה מפסיד מע"מ, עוסק פטור מפסיד מס, וגם מורשה מפסידים מס הכנסה וביטוח לאומי. בעצם עשינו פה חישוב מספרי, דוגמה מספרית, עצמאי שמרוויח 20,000 שקל בחודש, מגיע למס שולי, למדרגת מס של 31%, וכמובן שהוא עם 20,000 שקל בחודש, 240,000 שקל בשנה, אז הוא עוסק מורשה, וממילא אם יש לו חשבונית של 1,000 שקל, 1,000 שקל כולל מע"מ, מגלמים בתוכם 153 שקל מע"מ, ו847 שקל
אם נכפיל אותה במס השולי, אז בעצם זה תוספת מס הכנסה של 263 שקל, והביטוח לאומי 153 שקל נוספים. זאת אומרת, אובדן של חשבונית אחת של 1,000 שקל, גורם נזק של 569 שקל. עכשיו זה מבהיל, תחשבו, זה 57% מסכום החשבונית. בוא נגיד שאם זה תדלוק, חשבוניות דלק הרבה פעמים הולכות לאיבוד בגלל שהן קטנות ובגלל שמשאירים אותן באוטו והן נשרפות מהחום ונעלמות, ובוא נגיד שברכב זה חצי מזה, כי לא כל המע"מ מוכר, לא כל המס הכנסה מוכר, אבל עדיין במצטבר בשנה מאוד מאוד חשוב לשמור את כל ההוצאות. כמובן, נפתח זה רגע עוד הוצאה אחת קדימה, רק עצנו טיפה, כמובן שזה לא אומר שכדאי להוציא הוצאות שלא צריך, כן? יותר זול לא להוציא הוצאות, כי בסוף רק 57% בדוגמה שהייתה, ומי שבמדרגת מס יותר נמוכה זה יכול להיות 40 ומשהו אחוז, עדיין את ההפרש אתם משלמים מהכיס שלכם, לא כל הוצאה רשויות המס משלמות, לא את כל ההוצאה. אבל חשוב לדעת שההוצאה שלא הבאתם, המס הוא יותר גבוה, ולצערנו זו תקלה שחוזרת הרבה פעמים. אני עכשיו במהלך הכנת דוחות 24, באיזושהי שיחת הכנה שעשיתי עם הלקוח, שאלתי אותו על איזו הוצאה ששנים קודמות היא הייתה, ו-24, גם 25, היא לא הייתה. ומתברר שבגלל שהוא מקבל את החשבונית למייל, ומדובר על הוצאה של קידום מחירות בסכום מאוד מאוד גדול, 2,000 שקל בחודש, 24,000 שקל בשנה, וכיוון שהחשבונית נכנסת לו למייל, והוא איש שטח לא מאוד טכנולוגי, הוא פשוט שכח להביא לנו לאורך כל השנה את החשבוניות האלה. כיוון שאנחנו בעת הכנת הדוח עושים השוואה לשנים קודמות ובודקים, עושים כל מיני בדיקות, עליתי על זה שההוצאה הזאת חסרה, אמרתי לו, מה קרה? הפסקת לקדם? הוא אומר לי, מה פתאום? אני משלם להם כל שנה. והוא שחזר את כל החשבוניות. אז בשקופית הבאה ניתן כמה טיפים מעשיים, איך אפשר באמת להתמודד עם העניין. אז יש את ההוצאות הקבועות, החודשיות, התקופתיות, כמו ארנונה, חשמל, שכירות משרד. אני אומר בסוגריים ששכירות ביתית היא לא מוכרת, כי לא מנקים מס במקור, שזו בעצם דרישה של מס הכנסה כדי להכיר בהוצאת שכירות. כל הוצאות התקשורת, כל ההוצאות האלה מדי חודש בן אדם משלם. אז כשהוא מביא חומר לרואה חשבון, ולא משנה אם הוא מביא פיזי, שולח בדואר, מעלה לאפליקציה, לא משנה הדרך שבה הוא מעביר את החומר, כדאי לעשות איזה צ'קליסט, רשימה של כל ההוצאות שאני צריך כל חודש להעלות. ואם זה רוב הלקוחות תכף נדבר על זה, גבי, יש לי... מעבירים פעם בחודשיים, אז אני צריך להביא 2 חשבוניות של שכירות, בכל הדברים שהם פעם בחודש, להביא 2. שוב, לקראת סוף שנה, אנחנו גם עושים בדיקה. הבעיה שרוב המשרדים, כמו שאנחנו פוגשים, עוברים מגישה כזאת. מה שהלקוח לא הביא, בעיה שלו. אני עושה את הדוח עם מה שהוא הביא, אנחנו לא עושים ככה, אנחנו בודקים, כמו שאמרתי, מושיבים עובדת, שלקראת הדוחות, ממש בימים אלה, עוברת על כל השנה, ובודקת שכל ההוצאות הקבועות באמת הופיעו. אבל צריך לדעת שיש הוצאות שהן לא קבועות. וכמו שאמרנו, אם פתאום לקוח יצא באיזה קמפיין שיווק, ולא היה לו את ההוצאות האלה בשנים הקודמות, זה הרבה פעמים בעסק שהוא מתפתח, אנחנו אפילו לא יכולים לדעת על זה. אז לכן חשוב מראש להסביר ללקוח מהם ההוצאות שמוכרות, ויש את ההוצאות שהן בנאליות, ויש הוצאות קצת יותר יצירתיות שאפשר ככה קצת מחוץ לקופסה. כמובן הכל במסגרת החוק, אנחנו לא ניקח דברים פרטיים שזה עבירה על החוק, ואם הלקוח יודע שהוא מוציא הצעות שלא ידוע, הוצאות משפטיות לא תמיד יש, ולא תמיד אנחנו יכולים לדעת עליהם, אז חשוב באמת את כל ההוצאות לוודא שאתם שולחים. נעבור לשקופית הבאה, נראה באמת איך עושים את זה פרקטית. אז יפעת על כן, זה. אז בעצם איך אנחנו עושים את זה? זה ככה איזושהי שיטה שאני פיתחתי. אז קודם כל אתם מקבלים מרואי החשבון שלכם רשימה של הוצאות מוכרות. אצלנו מי שלקוח, לקוחה חדשה שמצטרפים, דבר ראשון מקבלים רשימת הוצאות מוכרות. דבר שני, תבקשו מרואה החשבון את הכרטסת המעודכנת, זאת אומרת על כל ההוצאות שנרשמו ששלחתם לו לכל השנה, ואז אתם עוברים על חשבון הבנק וכרטיסי האשראי שלכם, ורואים האם ישנם הוצאות נוספות, מורדים את זה לאקסל, מנפים מה שלא קשור לעסק כמובן, ואז משווים את זה לכרטסת, ורואים
האם יש הוצאות מוכרות שנמצאות בכרטיסי אשראי או ירדו בהוראת קבע בבנק, והם על פי הרשימה ולא נכנסו לרואי החשבון, משווים את זה לכרטסת ההוצאות. עכשיו, אם אתם עוסקים פטורים, ורואה החשבון לא עושה את זה כל חודש או חודשיים כמו עוסקים מורשים, אז אתם יכולים בעצם למפות את זה מול ההוצאות שיש לכם, להוריד את כל ההוצאות האלה לתיקייה, ואז לראות מה יש לכם, ולפי זה אתם יכולים לראות מה חסר. עוד מילה רק לגבי עוסקים פטורים, בעצם דרישות החוק בעוסקים פטורים קלות יותר מאשר עוסקים מורשים, ולא חייבים להביא חשבוניות מס, יכולים גם להביא ריכוז. ובשנים האחרונות יש דרישה חוקית מחברות הסלולר, גם חברת חשמל, רוב הספקים באמת שהם כל חודש, כביש 6, הם חייבים לשלוח ללקוחות ריכוז שנתי, ועוסק פטור יכול להשתמש בריכוז הזה כהוכחה שנתית להוצאה, גם ארנונה אפשר לקבל מהמועצה, מהעירייה. לעומת זאת עוסק מורשה הוא חייב חשבונית מס מקורית כדי לקבל את המע"מ. ואז הריכוז הזה יכול לעזור לו לוודא שהוא לא פספס אף חשבונית. אז הטיפ השלישי שלנו אליכם, הטיפ השני היה הוצאות מוכרות, הטיפ השלישי הוא קשור לזה, אבל זה דרך וטכניקה איך לוודא שאתם מקבלים את כל ההוצאות המוכרות בלי לפספס. והטכניקה היא מאוד פשוטה. תפתחו חשבון בנק עסקי למי שאין, ותפרידו אותו מהחשבון הפרטי. גם אם יש לכם עסק קטן ולא גדול, ואתם לא משלמים להרבה ספקים, ואתם אומרים מה זה משנה, ממילא אני מסתדרת עם חשבון אחד. כאשר יש לנו הפרדה של החשבון העסקי, אנחנו יכולים לשלם את ההוצאות המוכרות רק מהאשראי של החשבון הזה, או בהעברה בנקאית, אם צריך לעשות העברות כמו ספקים מסוימים, שזה תשלומים חד פעמיים, או בהוראות קבע. ארנונה למשל לא תמיד מסכימים לשלם את זה באשראי, וצריכים לעשות בהוראת קבע. ברגע שזה דרך החשבון הפרטי, אז יש הרבה הוראות קבע לחינוך של הילדים וכדומה, ואז הכל מתערבב וקשה מאוד למפות את זה, בוודאי כשזה נעשה בסוף השנה, ולכן המלצה שלי זה תפתחו, אם אין לכם חשבון עסקי, זה עולה עוד 10 או 15 שקלים בבנק בחודש, זה לא מה שהיה פעם, שחשבון עסקי היו לו עמלות מאוד גבוהות. תשלמו מהחשבון הזה רק את ההוצאות המוכרות על פי הרשימה, רצוי באשראי, אבל גם אם זה בהעברה או בהוראת קבע, וכך מדי חודש, גם אם אתם עוסקים פטורים, זו ההמלצה שלי, תבדקו את ההורדות שיורדות לכם באשראי, תורידו את זה לאקסל, תוסיפו לזה את מה שירד מחשבון הבנק, ותבדקו את כל החשבוניות שיש לכם, שהגיעו במייל, בדואר, בוואטסאפ, עדיף שכמובן זה יהיה בצורה מסודרת במייל, תבדקו ותמפו מה חסר. לדוגמה, אם הורדתם אקסל של 40 הוצאות באותו חודש, ויש לכם 30 הוצאות כרגע במייל, או שהגיעו בדואר, תבדקו מה חסר ומיד תבקשו מהספקים שישלחו את זה. שימו לב, גם אם אתם עוסקים פטורים וגם אם אתם עוסקים מורשים, למרות שלא חייבים לעשות את זה כל חודש, רוב העוסקים המורשים עושים את זה כל חודשיים, כאשר אתם עושים את זה כל חודש, זה עניין של רבע שעה, 20 דקות, גג חצי שעה ברגע שאתם תלמדו את הטכניקה, וככה לא יקרה מצב שחשבונית תלך לאיבוד, כי כמו שראינו, אובדן חשבונית זה הרבה מאוד כסף. רק לפני קרן השתלמות, יפה, אם יש חובה שהחשבון יהיה חשבון עסקי, למה לא ניתן לפתוח עוד חשבון פרטי ולחסוך את ה-15 שקל בחודש? כן, אני לא מדברת על זה חשבון שזה עסקי. חשבון עסקי, זה חשבון נוסף לצורך העסק, זה שמיועד. לא חובה. לא כן, אני חובה יכול גם לעשות לומר, חשבון עסקי. מניסיון של הרבה מאוד שנים בליווי משפחות מפעמונים, כשהעסק והמשפחה מתנהלים באותו חשבון, גם מאוד מאוד קשה להבין כמה העסק מרוויח, ואם הוא מרוויח, לפעמים העסק אוכל את הבית, את המשכורת, ולפעמים הבית אוכל את העסק, וההפרדה הזאת עושה שכל. ואז גם אפשר, כביכול כמו שכיר שמקבל כל חודש משכורת, אפשר להפריש מהחשבון העסקי כל חודש את הסכום שהעסק מרוויח, יכול להיות סכום קבוע שמעבירים מהחשבון העסקי לחשבון המשפחתי, כאילו ההשתתפות של העסק בכלכלת המשפחה,
או כל חודש לפי מה שיש, זה כבר תלוי בהחלטות אחרות. אבל זה מאוד מאוד עושה שכל, למרות כמו שיפה אמרה, זו לא דרישה חוקית. עכשיו הטיפ הרביעי, כבר עובר, אני מחליף כובע מיועץ מס לסוכן פנסיוני, כמו שהצגתי את עצמי בהתחלה, שזה דרך אגב שני תפקידים שמאוד מאוד תורמים אחד לשני ומשלימים אחד את השני, ולכן ככה נכנסתי לשניהם. אז בעצם אחד הדברים שעוזרים לנו, עוזרים לכם, לחסוך מס, לשלם פחות מס, זה הפרשות. בעצם המדינה רוצה לעודד את האזרחים, את בעלי העסקים, לחסוך, גם לחסוך לטווח קצר ובינוני וגם לחסוך לטווח ארוך, כדי לא חלילה ליפול אחרי זה למעמסה על החברה, על המדינה, ובעזרת הפרשות שנותנות גם הטבות מס וגם פטורות ממס על הרווחים. אז בעצם המוצר שהוא, אני תמיד אומר, הוא הראשון לשים שם כסף, קרן השתלמות, מכיוון שהוא מקלט המס האחרון, זה מוצר, קודם כל זה חיסכון, וחסר משהו במנטליות הישראלית. אצל חוצניקים אנחנו רואים הרבה יותר מודעות לזה, אנחנו כמובן משתדלים לחנך את ילדינו, את לקוחותינו, לחסוך, כי אנחנו רואים הרבה מאוד אנשים שהוא גם בעסק, בהתנהלות לאורך שנים, אנשים עובדים כל החיים ומגיע הצהרת הון ואין להם כלום, כאילו לא חסכו, לא שמעו, אכלו את כל מה שהגיע. אני תמיד אומר לאנשים, עם השנים בדרך כלל העסק עולה, לא כדאי לעלות במקביל את רמת החיים באותה רמה. יש דברים שצריך, בסדר, משפחה גדלה, צריך רכב, צריך זה, אבל לא חייבים שאם יש עוד כסף ישר לרוץ להחליף מטבח. שימו בצד את הכסף, תאמינו לי, עוד לא היה מקרה של לקוח כעס עליי כשהוא שם כסף בצד. תמיד אנשים אומרים, וואי, איך זה הציל אותי, כמה זה טוב, כמה זה חשוב. אז קודם כל, קרן השתלמות, אנחנו חוסכים. דבר שני, קרן השתלמות יחסית לטווח קצר, זה נקרא טווח בינוני, היא נזילה אחרי 6 שנים. זה דבר מצוין לחסוך קרן השתלמות לקראת בר מצוות, חתונות לילדים, איזשהו שיפוץ בבית או דברים כאלה, לשים כסף בצד. בשונה ממה שבדרך כלל אנשים עושים, קודם מוצאים את הכסף ואז נכנסים לחובות או הלוואות ומשלמים ריביות ובלגנים, לעשות הפוך, לחסוך מראש, לשים את הכסף בצד ואז כשצריך להשתמש בו. אז יש לנו נזילות יחסית בטווח קצר. דבר נוסף שאמרנו, קרן השתלמות פטורה ממס על הרווחים. הפטור הזה יש לו 2 תקרות, זה כתוב בהמשך השקף. עצמאי, לעצמאי בעצם יש 2 תקרות פטור. יש פטור בהפקדה, שבעצם ממש אם אני מפקיד במהלך שנת הכספים, עד 4.5% מהרווח בעסק, וכמובן שיש לזה תקרה של 13,200, אז זה תלוי מה יותר גבוה, כן? אם מישהו מרוויח 200,000 שקל, אז 4.5% מזה זה יותר, אז הוא יקבל רק על ה-13,200. מי שמרוויח רק 50,000, אז הוא לא ישלם מס. אז בכל אופן, 4.5% מהעסק. יש פטור נוסף בקרן השתלמות, שזה פטור במשיכה. כמו שאמרנו, הפטור ממס על הרווחים. לפטור הזה יש תקרה גבוהה יותר, והיא 20,566 בשנת 2025. זה אומר שמי שמפקיד את ה-13,200 כדי לחסוך את המקסימום בשנת המס, יכול להפקיד עוד כמעט 7,000 שקל, 6,800 נוספים, כדי שגם הם יהיו פטורים מס על הרווחים. ומישהו גם שכיר יכול ליהנות מכפל מבצעים. לשכיר יש פטור של 18,854, זה הסכום שמי שמרוויח משכורת נורמלית, אז הוא רואה הפרשה לקרן השתלמות של 1,571.2, והסכום הזה כפול 12 זה 18,854, יש כפל מבצעים. ונקודה נוספת זה התשואות, על זה נדבר עוד מעט. בעצם קרנות ההשתלמות, כמו הפנסיות, כמו כל מוצרים הפיננסיים והפנסיונים, קיימים במגוון מסלולים, ממסלולים ללא מניות ועד מסלולים של 100% מניות, ובהמשך אני אדבר על הנושא של התשואות. המוצר הבא, הטיפ הבא שלנו, זה כמובן הפקדה לפנסיה. ובהפקדה לפנסיה אנחנו דואגים לעתיד הרחוק, ומס הכנסה שוב עוזר לנו. המדינה מעודדת אותנו לחסוך, ובפנסיה, בנוסף לחיסכון, יש גם כיסוי ביטוחי. הפנסיה היא פנסיה מקיפה, היא כוללת מלבד קצבת זקנה,
חלילה אם בדרך קורה איזשהו אסון, אז יש כיסוי למקרה נכות וחלילה למקרה מוות של קצבת שאירים. גם הפנסיה קיימת במגוון המסלולים. חשוב לדעת שבפנסיה מקיפה 30% מהכסף נמצא באגרות חוב מיועדות, רשת ביטחון שהמדינה נותנת תשואה מובטחת של 5.15, אז מצד אחד זה נותן לנו ביטחון, ומצד שני זה אומר שגם המסלולים הכי מנייתיים בפנסיה המקיפה הם רק 70% מניות. לשם השוואה, המסלולים הסטנדרטיים, הסולידיים של בני 50 ומטה, מה שרוב האנשים נמצאים שם, או המסלולים הכלליים של פעם, הם עם 50% מניות. אז בעצם הפער במניות, בבורס, בפנסיה המקיפה, בחשיפה למניות, מסולידי, שזה 50% מניות, והמנייתי זה 70% מניות. התקרת הפקדה לפנסיה, היא שוב תלויה כמה כל אחד מרוויח, אבל המקסימום שנותן את הטבת המס, זה 20.5% מהרווח, 42,700 בחודש, זה בערך 3,500 שקל. אז הבאנו לכם דוגמה מוחשית, כי גבי דיבר על אחוזים, והרבה בעלי עסקים ככה שומעים אחוזים, אבל זה לא, עד שלא רואים את הדוגמה, לא מבינים כמה הם מפסידים. אז נגיד שיש בעלת עסק שיש לה 120,000 שקל הכנסה, רווח בשנה, לא מחזור אלא הכנסה. ההפקדה לפנסיה יכולה להיות, אמרנו, עד 20.5%, כלומר 18,900 במקרה שלה. הפקדה לקרן השתלמות אמרנו שיכולה להיות עד 4.5%, כלומר 5,400. הכל מדובר לשנה כמובן. סך הכל הפקדה 24,300 במקרה הזה, שזה קצת יותר מ-2,000 שקל בחודש. שימו לב שבמקרה הזה יש כאן חיסכון של 31.2% מההפקדה, כמעט שליש מההפקדה. המדינה באה ואומרת לכם בואו קחו חזרה, וזה לא חזרה בגיל הפרישה, אלא באותה שנה שהפקדתם, אתם תשלמו פחות מס הכנסה וביטוח לאומי של 7,586. את החישוב הזה אנחנו עשינו על פי הכנסה של 120,000 שקל, במידה ויש רק את הנקודות זיכוי האישיות, לא על ילדים קטנים, אבל גם אם כן, אז יהיה קצת פחות, אבל עדיין יהיה כאן חיסכון מאוד מאוד גבוה, וחבל לא לנצל את זה, כי בעצם מס הכנסה נותן לכם פה צ'ק, אז כדאי לכם לנצל. באמת ההמלצה היא לא לחכות לסוף שנה ואז להפקיד לקרן השתלמות הכל, ודאי לא לפנסיה, כי רוצים, כמו שגבי דיבר על ביטוח שאירים וביטוח נכות, אז זה אומר שצריכה להיות הפקדה רציפה, ולכן כדאי לעשות את החישוב, להיעזר ברואה חשבון שלכם כמה כדאי להפריש, ולעשות את ההפקדה החודשית הזאת. מי שזה לא מתאים לו, אז אם כבר תפקידו לפני, לא תפקידו אחרי, כי כמו שגבי אמר, ואתם תכף תראו את זה בשקף, התשואות של הקופות האלה הן מצוינות, ואם הפקדתם בתחילת שנה, כמובן שהכסף עבד כל השנה, מאשר הפקדתם רק בסוף השנה. בואו ניקח עוד דוגמה. הכנסה של 240,000 שקל, 20,000 שקל בחודש רווח, מותר לנו להפקיד לפנסיה, אמרנו, 20.5, כלומר 42,000 שקל בשנה. האמת היא שהתקרה היא כמעט 42,700 כמעט, והפקדה לקרן השתלמות, אמרנו 4.5%, 10,800, סך הכל הפקדה 52,800, זה נראה הרבה, נכון? אבל זה יותר מ-4,000 שקל בחודש, אבל אדם שמרוויח 20,000 שקל בחודש, יכול להרשות לעצמו בדרך כלל להפקיד סכומים כאלה, כי הוא יודע שכמעט חצי מזה חוזר אליו במיסים. בדוגמה הזאת, 41% מההפקדה חוזר במיסים, וזה המון. זאת אומרת שבעצם מה שיורד לכם מהכיס, במקום שתשלמו באותו חודש למס הכנסה 2,000 שקל, זאת אומרת מעבר למיסים 2,000 שקל נוספים, בעצם ההפקדה הזאת תחסוך לכם, ואומנם תשלמו 4,000, אבל זה יחסוך לכם כמעט 2,000 שקל, 21,600 בשנה, ולכן ההמלצה היא להפקיד את המקסימום.
אם אי אפשר להפקיד את המקסימום, וזה ברור שלא כל אחד ואחת יכולים, אז כל סכום שתפקידו, האחוז יהיה אותו דבר. זאת אומרת, גם אם תפקידו רק 1,000 שקל בחודש, אז יהיה לכם חיסכון של 410 שקלים בדוגמה הזאת, כן, בדרגות המס האלה. זה גם כסף, זה גם חשוב, אז מומלץ באמת לעשות את ההפקדות, גם לבצע את החישוב על ידי הרואה חשבון שלכם, או אם הוא לא עושה לכם את החישוב, מוזמנים כמובן לפגישת ייעוץ, אנחנו תכף נדבר על הפגישות, וגם לבחור קופה שתעשה לכם את התשואה הכי טובה. אז הנה גבי יסביר לכם על הנושא של התשואות של הקופות. אז בשקופית הבאה שעוד מעט נראה אותה, אז כתבתי שם משפט שמה שבעיקר חשוב זה איפה נכון לי להשקיע. כי כמו שאמרתי קודם, כל הקופות, נתנו פה דוגמה של קרנות השתלמות, אבל כל הקופות הן מופיעות במגוון מסלולים, ממסלולים ללא מניות, עד מסלולים כלליים שהם 50% מניות, ומסלולי מניות, יש מדדי מניות, עוד מעט נראה גם ככה תשואות ממוצעות. מה שאני רק רוצה באופן עקרוני, שוב להגיד כמה יכול להיות מועיל הפקדה לקרן השתלמות, שאפשר להפריש כל שנה 20,000, 20,566 בשנה הזאת, וזה נזיל אחרי 6 שנים, וזה אומר שאחרי 6 שנים כבר הפקדנו 130,000 שקל, משהו כזה, ואתם יכולים לראות פה מבחינת הרווחים, אם מתאים לנו מסלול כללי, אז תשואה ממוצעת פה, לא עזבו עכשיו חברה מסוימת, האמת היא שהיום, ממש היום בצהריים, כבר נכנסו נתוני נובמבר, כמו שאתם רואים פה זה נתוני עד אוקטובר, אבל היום בצהריים וכבר לא הספקתי לעדכן את זה, אז זה לא משנה חברה כזו חברה אחרת, אבל מה שמשנה זה לראות את הנתונים, שגם ב5 שנים כאלה, ש5 שנים שהיה בהם משבר, ב-2022 היה מה שנקרא משבר הסחורות, היה את האומיקרון שגרם לירידות, בעצם שנת 22 כל הקופות הפסידו, ואני מזכיר לכולנו שאנחנו עדיין בסיומה של מלחמה שארוכה והקשה בתולדות ישראל, שפרצה בשמחת תורה באוקטובר לפני 2.25 שנתיים וחודשיים, ולצערנו עוד יש חטוף אחד, רן גלילי, שאנחנו קוראים לחזרתו בקרוב, וכל יומיים מדברים אולי יפרוץ מלחמה שוב, ואולי בעזה ואולי בלבנון, ולמרות כל המתח שאנחנו מצויים בו, ולמרות בלגן בארצות הברית, ותחילת שנה היה מלחמת סחר שטראמפ ניהל עם כל העולם, עדיין אתם רואים שבשנה האחרונה מסלול כללי עשה בממוצע, בואו נראה למטה 15.7, וקופות טובות יותר עשו אפילו 17, וב5 שנים האלה ממוצע 55, ויש קופות שהגיעו ל-65, ובמסלול מניות התשואות הן כמעט כפול מזה. אז פה אתם יכולים לראות באמת את הנתון המצטבר, שוב כל הנתונים של התשואות הם מתוך אתר מייגמלנט, גם משם צילמתי את המסך הקודם. כמובן שאנחנו לא יכולים להבטיח ולהתחייב שום דבר לגבי העתיד, כל הידע שיש לנו על תשואות הוא תמיד על העבר. אני כן מנסה לעזור ללקוחות בפגישה, לנסות למצוא את החברה שהכי מתאימה לנו, בהנחה שאם היא הייתה הכי טובה בשנים האחרונות, אז לקוות שגם תמשיך להיות הכי טובה, אבל מצד שני אני תמיד אומר, בוא נדבר עוד 2, בוא נעשה עוד פעם בדיקה, מחר אני פוגש לקוחה שלפני, ב-2019, לפני 5 שנים, ניתחתי לה את התיק, עשינו שינויים, אמרתי לה, דברי איתי עוד 2, היא לא חזרה אליי, עכשיו אנחנו יצרנו קשר איתה, כי היא נמצאת בקופה שלאחרונה מאוד מאוד ירדה, ואמרתי לה, כאילו, חבל כל כך הרבה זמן לשבת במקום, כי אני לא יכול כל יום לבדוק מה קורה לכל לקוח ואיפה הוא נמצא, אני משתדל, אני אבל מראש אומר לכל הלקוחות, כמו רופא, פעם בשנה, פעם בשנתיים, דבר איתי, נבדוק את הדברים. אז אנחנו רואים פה את הממוצע שהיה במסלולי מניות 26, 71 ו-104, מסלולים הכלליים, שכמו שאמרנו זה עד 50% מניות, 15.7, 39 ו-55, ומסלולי אשראי ואגב שזה מסלולים בכלל ללא מניות, ברובם שנה האחרונה עשו 7%, 14 ו-18% ב5 שנים, ובואו נראה איך זה ביחס לפק"ם בבנק, וגם מבחינה ויזואלית. אז שוב, הפק"מים היום, בגלל שהריבית גבוהה, אם בן אדם סוגר את הכסף לשנה,
יכול לקבל 3.5%, אולי 4%, אם באמת עשה עיניים לפקיד בבנק, אבל בשנתיים שלוש אחורה שהריבית הייתה נמוכה, הפק"מים נתנו 0.5%. אז לצורך החישוב לקחנו ממוצע ל5 שנים של 2%, אז ב5 שנים עם הריבית דריבית זה יוצא 10%, אז מי ששם 100,000 שקל לפני 5 שנים בפק"ם, פוגש היום בממוצע, שוב, הכל ממוצע ולא יכולים להתחייב שום דבר לעתיד, אבל הוא יפגוש 110,000 שקל. מי ששם את זה בתוכנית חיסכון סולידית מאוד, שהיא כמעט מקבילה למה שיש בבנק, אשראי ואג"ח, אשראי זה מלשון הלוואות, שהחברה נותנת הלוואות בכסף הזה בריביות, מסלול מאוד מאוד סולידי, שכמו שראינו עשה בממוצע 18.8 ב5 שנים, אז הוא יפגוש 118%. המסלולים הכלליים שב5 שנים האלה עשו בממוצע 54%, יפגוש 154, ומי ששם את הכסף במסלול מנייתי, ושוב אני מדבר על הממוצע של 5 שנים האחרונות שלא היו 5 שנים קלות ועשו 104%, אז הוא יפגוש 204,000 שקל, פשוט הכסף הכפיל את עצמו ב5 שנים, וזה ממש מדהים, ושוב יש חברות שעשו גם יותר מזה. וכמו אבל שאני כל תמיד אחד, אומרת, אחרי שעבדתם כל כך קשה, תנו לכסף שלכם לעבוד בשבילכם. אבל שוב, כמו שאמרתי בשקופית הקודמת, כל אחד חייב למצוא את מה שטוב ומתאים לו, כי אני תמיד אומר ללקוחות, אני לא נותן לכם כסף, אני נותן לכם שקט נפשי. ושקט נפשי זה גם שיהיה הרבה כסף בפרישה, אבל זה גם עד הפרישה לישון טוב בלילה. יש אנשים שלא ישנו טוב בלילה, הם ידעו שהכסף שלהם הוא לא ב100% מניות, ויש אנשים שלא ישנו טוב בלילה, הם ידעו שהכסף שלהם 100% מניות. אז כל אחד באמת צריך, ואני ברוך השם כבר מספיק שנים עושה את זה כדי לדובב את הלקוח ולהגיע ביחד למקום שהוא טוב ונכון, וגם עסק דינמי. אפשר להתחיל ברמה מסוימת ועם הזמן לעבור. אנשים תמיד אומרים, עזוב אותך, לא רוצה להרוויח, אבל רק לא רוצה להפסיד. אבל מצד שני, אומרים בשם איינשטיין, שההפסד הכי גדול זה ההכנסה שלא עשית. אז אם נתנו פה דוגמה של משהו טווח יותר ארוך, הפוליסות, המסלולים הכלליים, התשואה הממוצעת הרב שנתית היא 7%. ופק"ם, שוב לקחנו פה לאורך שנים של 3%. בפועל זה פחות, אבל לקחנו 3%. בן אדם בגיל 40 שם 1,000,000 שקל בפק"ם, והחבר שלו שם 1,000,000 שקל בפוליסה סולידית במסלול כללי, פוליסת חיסכון. אני מדבר על פוליסה כי 1,000,000 שקל אי אפשר לשים, המוצר הכי מתאים זה פוליסת חיסכון, בוא נגיד ככה אפשר, אבל המוצר הכי מתאים זה פוליסת חיסכון. אז אחרי 10 שנים, לזה בפק"ם יהיה 1.3 מיליון, החבר שלו כבר יהיה כמעט 2 מיליון. בגיל 60, אחרי 10 שנים נוספות, הבחור עם הפק"ם כמעט הכפיל את הכסף שלו, ממיליון נהיה לו 1.9 מיליון, אבל החבר שלו בחיסכון המסלול כללי כבר ריבע את הכסף, כבר יש לו כמעט 4 מיליון. ואחרי 10 שנים נוספות, בגיל 70, אז הבחור הסולידי עם הפק"ם נמצא עם 2.4 מיליון, כשלחבר שלו יש 7.6 מיליון, בעצם הוא הפסיד 5.2 מיליון, ותמיד עדיף לעשות מראש את ההחלטה הנכונה, ולשים את הכסף במקומות שיעבוד בשבילנו יותר. אז לפני שאנחנו נמשיך לשתי ההמלצות החשובות מאוד, שהן גם קשורות להיערכות לשנת 2026, דבר שכל בעל ובעלת עסק חייבים לדעת, רצינו לתת לכם כמה מתנות. אז מתנה ראשונה, הטבה הראשונה שרצינו לתת, זה פגישת ייעוץ ממוקדת יחד איתי בנוגע לנתוני העסק. אם יש לכם רושם, או אתם רוצים לבדוק האם אתם משלמים מיסים כחוק, או שאולי אתם משלמים יותר מדי מס ואפשר לחסוך, מוזמנים ל-Second Opinion, גם אם יש לכם, כמובן מי שלקוחות שלנו, אנחנו עושים להם את הבדיקה הזאת, אבל אם אתם לקוחות במשרד אחר, או שאתם עושים לבד, ונראה לכם שאתם יודעים את הטכניקה והכל בסדר, אבל אתם רוצים לוודא שאתם משלמים מיסים כחוק ואפילו לא 100 שקל יותר, מוזמנים להגיע לפגישת ייעוץ איתי, אתם ממלאים שאלון, אנחנו שולחים לכם איזה חומרים אני צריכה, את הנתונים, ואני יושבת על זה, עושה כמו בדיקת MRI, ממפה את כל הדברים, רואה איזה הוצאות חסרות,
איזה דברים אפשר, הפקדות שלא עשיתם, עוד כל מיני טכניקות של חיסכון במיסים שלא יכולנו להביא פה בהדרכה כי הן יותר מקצועיות, ונותנת לכם הדרכה מסודרת מה אתם יכולים לחסוך יותר, ואפילו יש לנו מבצע, לא חסכתם, לא שילמתם, אם לא נתתי לכם ערך בפגישה, אני עד כדי כך בטוחה שאני נותנת ערך, וכ-89% מהאנשים שהגיעו אליי לפגישה כזאת יכולתי לחסוך להם, אז מי שלא חסך כספו יוחזר, כמובן במידה ואתם משלמים מיסים, אם אתם לא משלמים מיסים אין לי מה לבדוק, אז פשוט אל תקבלו הטבה שהיא לא רלוונטית לכם. ההטבה אתם יכולים לסרוק אותה כאן, אנחנו גם תכף נשלח את זה בצ'אט. הפגישה הזאת עולה 799 שקלים, כי כמו שאני אומרת, זה קודם כל אני מקבלת את הנתונים, יושבת על זה, בודקת, עושה אבחון, ואחרי זה נפגשת איתכם. הפגישה יכולה להיות כמובן בזום, וכאשר אתם תכניסו קוד קופון 2025, תקבלו את ה-700 שקל הנחה, וזה ירד לכם ל-99 שקלים, מומלץ מאוד מלמי משלמת מיסים. ההטבה השנייה שאנחנו מציעים, זו פגישה עם גבי. גבי, תסביר מה אתה נותן, איזה הטבה אתה מאפשר. אז אני יכול לומר שכבר 25 שנה אני מנתח תיקים פנסיונים של אנשים. אני לא זוכר שהיה תיק שלא היה לי מה להעיר בו. אני מדבר באמת על מאות תיקים של לקוחות, שלא לקוחות, זאת אומרת של אנשים שהגיעו אליי, ולפעמים זה בקטנה, יש תיקים שהם רואים שהם מטופלים ושמורים, ואז זה יכול להיות ככה משהו מה שנקרא ברזולוציה, אבל לפעמים המצגת נעלמה. כן, אני שמה את הפגישות, את ההטבות, כדי שיוכלו... אבל לא מעט, אני יכול אפילו לומר שרוב התיקים הפנסיונים שאני מנתח, יש שם שיפורים משמעותיים שאפשר לעשות. אני זוכר שכשאני למדתי את הנושא הפנסיוני, את הקורס הפנסיוני לפני באמת למעלה מ-25 שנה, אז אמר לנו המרצה ש-75% מהפוליסות בשוק הן ממש טובות לסוכן. ולקח לי איזה שנה מאז הסיום להבין שגם אנחנו נפלנו בפח והיה לנו פוליסות ממש ממש גרועות, וכמובן שהחלפתי את כל התיק שלנו, ואני כל יום פוגש תיקים של אנשים שהם בטוחים, שהם מסודרים ויש להם, והם פשוט נמצאים או בקופות לא נכונות או בדמי ניהול לא נכונים. בקיצור, יש הרבה מאוד דברים. אני באמת משקיע המון זמן, כמו שאמרתי בהצגה העצמית שלי, אני ממש רואה בזה שליחות. כמובן אנחנו גם מתפרנסים מזה, אבל אני ממש רואה בזה שליחות לעזור לאנשים להגיע במצב יותר טוב לפנסיה, והפערים הם דרמטיים, ממש משמעותיים. אני עושה המון פגישות עם אנשים, לא רק במסגרת ההטבה הזאת, והתועלת שיוצאת מזה לאנשים היא מדהימה. שוב, כמו שיפה אמרה, רוב מוחלט לאנשים שומעים את ההמלצות, אז הם כבר גם מבקשים שאני איישם להם אותם, והופכים להיות לקוחות, וכמובן, אם מישהו לקוח, אז אני כבר פעם בשנה, פעם בשנתיים, עושה סקירת עומק, בודק את התיק, ובמידת הצורך גם עושה שינויים. וזה כבר ללא עלות. אז אם אתם מעוניינים להגיע לפגישה עם גבי, אז גם שמתי את זה בצ'אט, וגם אפשר לסרוק כאן, פשוט לפתוח את הקישור, לכתוב קוד קופון 2025, כדי שתקבלו את 700 השקלים מההנחה לכבוד הוובינר ולכבוד סוף שנה. זה מוגבל בתוקף עד סוף דצמבר 25, שזה אומר בשבוע הקרוב. תמלאו, תכתבו את הפרטים שלכם, ואנחנו גבי יבצע את המיפוי וייצור איתכם קשר כדי לקבוע פגישה, שהוא יסביר לכם וייתן לכם את... חשוב לציין שיש לי מזכירה נאמנה שעושה הרבה מהתיאומים והבדיקות, אני לא עושה את הכל לבד, אני עושה את החלק המקצועי, והיא מאוד עוזרת לי, אז אל תתאכזבו אם תקבלו וואטסאפ מלאה ולא ממני, אבל
את הפגישה אתם תעשו עם גבי. כן. המתנה השלישית, זאת היא כבר מתנה ממש, זה לקבל טיפ שבועי לניהול העסק. מי כמוכם ראיתם שהיו דברים שחידדנו וחידשנו לכם. התחום שהכי משנים בו והחקיקה שהכי משתנה זה מיסים, מהסיבה הפשוטה שזה הכסף של המדינה וכל פעם הם חושבים איך לעשות יותר כדי שתשלמו יותר. אז אנחנו רוצים כמובן לעזור לכם לשלם כמה שפחות. אנחנו כל שבוע שולחים טיפ קצר, פרקטי, מעניין, בגובה העיניים, איך אפשר לחסוך במיסים, איך אפשר להגדיל הכנסות, אני גם יועצת עסקית פיננסית, אז איך אפשר להגדיל הכנסות לאורך כל השנה, טיפים מונגשים, אז אתם מוזמנים, יש לכם גם יכולים לסרוק וגם יש לכם את זה בצ'אט, כנסו וזה כמובן ללא עלות. את המחמאה הכי טובה שקיבלנו, זה היה אחד החברים שאמר שהבן שלו בן 12 קורא את הטיפים שלנו באדיקות. זאת אומרת, הם ממש ערוכים בשפה מאוד ידידותית. אז גבי, בוא דבר איתם על הדיווח יפעת, אולי את המפורט. תדברי על הנושא של המחזורים ואני אדבר על המקדמות. בסדר גמור. אז בשורה פחות נחמדה לבעלי העסקים שהמחזור הכנסות שלהם הוא מעל 500,000 שקל. אני מקווה שיש כאן כאלה בינינו, כאן בהשתלמות. וכאשר המחזור הכנסות שלכם הוא מעל 500,000 שקל, זה לא אומר כמובן על הרווח, זה יכול להיות עורך דין לצורך העניין, שיש לו 40,000 שקל בחודש, אבל כמובן יש לו משכורות, שכירות וכדומה, אבל התקנה באה ואומרת, התקנה של מע"מ, שאם מחזור ההכנסות הוא מעל 500,000 שקל בשנה, החל משנת 2026, צריך לדווח דיווח מע"מ מפורט. מה זה אומר דיווח מע"מ מפורט? דבר ראשון, צריך, וזה כבר הרואה חשבון, לעדכן בדיווח לא רק את התאריך של ההוצאות ואת הסכומים, אלא גם את מספרי העוסק מורשה. הדבר הבא שהוא קשור אליכם זה שאתם צריכים בחשבוניות שלכם לעדכן את מספרי העוסק מורשה של הלקוחות שלכם. אז שימו לב, אלא אם כן מדובר באיזושהי חנות שזה הרבה מאוד סכומים קטנים שאז אין צורך. אז לכן שימו לב שאם יש לכם מחזור מעל 500,000 שקל, הרואה חשבון שלכם היה אמור ליצור אתכם קשר כבר, זה פורסם כבר בספטמבר, ולעדכן אתכם שהחל מ-26 תידרשו למפורט, ואם הוא לא יצר ואתם יודעים שזה מה שקרה, אז לפנות אליו אתם. בנוסף לכך, מי שצריך לדווח דיווח מע"מ מפורט, צריך לדווח כל חודש ולא כל חודשיים, מה שהייתם רגילים, ונתנו איזושהי סוכריה קטנה, שתשלום מע"מ עד ה-23 בחודש במקום עד ה-15 או ה-19 בחודש, אז הנה גם קיבלתם סוכריה קטנה שתמתיק את הגלולה, וכמובן זה לא לבחירתנו. עד לשנת 2026, זאת אומרת עד סוף שנת 25, רק מי שהיה לו מחזור מעל 1.5 מיליון היה חייב בדיווח מפורט, שזה כמובן הרבה יותר גבוה. הנושא הבא של ההיערכות, הדברים, הגזרות, או ההיערכות לשנת 26, היא שהטבות המס לא יעודכנו במדד. כמו שאתם יודעים, מה זה עליית מדד? המדד זה בעצם אומר שהמוצרים והשירותים עלו באחוז מסוים, לוקחים את כלל המוצרים והשירותים ועושים איזושהי סטטיסטיקה, ולפי זה נקבע המדד. כדי שלא תהיה שחיקה, ובעצם בגלל שהכסף שלכם שווה פחות, אז ברוב השנים מדרגות המס ונקודות הזיכוי וגם קצבאות הילדים למי שיש לו ילדים מתחת לגיל 18, יתעדכנו בהתאם למדד. השנה בגלל המלחמה לא יעודכנו מדרגות המס ונקודות הזיכוי וגם לא קצבאות הילדים, והמשמעות שחיקה בכוח הקנייה, הכסף שלכם בעצם הוא שווה פחות. הגזרה הבאה שיש כאן, והיא קשורה רק למי שכאן בעלי חברות, אני אשמח שתכתבו לי בצ'אט מישהו בעל חברה, אז מישהו בעל חברה, אולי שמעתם על חברות מעטים ומיסוי רווחים בלתי מחולקים, והמדינה בעצם רוצה חברת מעטים, זאת אומרת חברה שבשליטת לא יותר מ5 אנשים, או אם זה
אדם יחיד וקרובו, דרגה ראשונה, איש ואשתו, שני אחים, אז הם נחשבים בן אדם אחד. זאת אומרת שאם יש לנו חברה שהיא עם 10 בעלי מניות, אבל הם נשואים אחד לשני, הזוגות, אז גם נחשב. בקיצור, חברות שהן לא גדולות כמו אוסם וכדומה, אלא חברות, מה שנקרא חברות קטנות, יידרשו לשלם כל שנה מעכשיו, משנת 25, או קנס של 2%, שזה המון, מסך כל הרווחים העודפים. אני לא אכנס לזה מה זה, אבל זה סך הכל הרווחים שנצברו, פחות המיסים, מהקמת החברה, או לחלק דיבידנד בשיעור 6% מהרווחים הנצברים. זה יחסית זעזוע שנחשב בעולם החברות, והמטרה פה בעצם שהמדינה רוצה עוד כסף, ועד היום, כמו שהסברתי בתחילת המצגת, בעצם אתם כבעלי חברה החלטתם מתי למשוך את הדיבידנד. מהיום חלק מהדיבידנד אתם תצטרכו למשוך גם אם לא החלטתם ולא רציתם אותו. הדבר השלישי והיותר חמור וחריף זה חברות ארנק. בעצם המדינה, כמו שאני אומרת, הם בחוק ההסדרים הם רצו עוד מיסים, והם חשבו ממי ניקח עוד כסף, והם החליטו למפות חברות בע"מ, שהן חברות מעטים, כמו שאמרנו, משליטת של לא יותר מ5 בני אדם, שהרווחים הנצברים שלהם הם מעל 750,000 שקל מכל השנים. המחזור השנתי שלהם הוא מתחת ל-30,000 מיליון שקל. כן, לילה טוב. מתחת ל-30 מיליון שקל, כי הם לא רצו להכביד על... בייביסיטר אצל אור. אני רק אשמח להשתיק מיקרופונים. ושיעור, אני רק אשתיק פה, ושיעור הרווחיות, ושיעור הרווחיות שלהם הוא מעל 25%. בעצם מה שזה אומר זה שאם יש לכם חברה שהיא מרוויחה, שהיא לא חברה של מוכרת מוצרים, אלא חברה שמרוויחה, זה אומר מהנדסים, אדריכלים, עורכי דין וכדומה, בדרך כלל שיעור הרווחיות הגבוה, חובה להתייעץ עם רואה חשבון. הרואה חשבון שלכם אמור ליצור אתכם קשר ממש בקרוב בימים אלה, כיוון שבעצם החוק הוא חוקק במהלך השנה, אבל הם לא נתנו הדרכות יישומיות איך לעשות את זה. עכשיו, השבוע שעבר הם הוציאו גם את ההדרכות היישומיות. חובה להתייעץ עם רואה החשבון, ואם הוא לא יצר אתכם קשר, מוזמנים לפגישת הייעוץ. בה צריך לבדוק מה עושים כדי לא להתחייב פה במיסים מאוד גבוהים, ואני לא אכנס בדיוק למיסוי, אבל יהיה פה מיסוי גבוה יותר. והדבר הרביעי שמשתנה בשנת 2026 ביחס למיסים, זה דיווח דיגיטלי על תרומות. אני שמתי כאן בסימן שאלה האם זאת הטבה או לא הטבה. בכל מקרה, מוסדות ציבור, זאת מוסדות מוכרים לפי סעיף 46, יהיו מחויבים החל משנת 2026 לדווח על התרומות, אך ורק דרך מערכת ייעודית של רשות המיסים, כלומר לסנכרן את התרומות שלהם למערכת של רשות המיסים. המטרה היא בעצם שידעו כל אדם במדינה כמה הוא תרם. המטרה היא לייעל את המערכת, ושסחירים לא יצטרכו גם להגיש דוחות שנתיים, אלא יוכלו לעשות תיאומי מס יותר טובים, אבל המטרה היא גם למפות כל מיני נותני קבלות שהיו נותנים קבלות, ולא תמיד שהיו רשומות והיו על בסיס, בוא נגיד, כספים ששולמו בפועל. אז כאן המערכת תהיה דיגיטלית ותהיה פה מיפוי. כאשר אתם תורמים למוסד ציבורי, זאת אומרת למוסד שקיימת לגביו הכרה לפי 46, שימו לב שאתם ממלאים גם את מספר תעודת הזהות שלכם, לא רק בהקשר כרטיס אשראי, כי אם אתם לא תמלאו, התרומה היא לא תוכר.
אז גם אם עד היום יש לכם הוראות קבע ולא ביקשו מכם מספר תעודת זהות, או שאתם יודעים שזה הוראת קבע בסכומים משמעותיים, צרו קשר ותוודאו שאכן מספר תעודת זהות שלכם או של בן או בת הזוג רשום שם, כדי שזה ידווח, כי מה שלא יירשם במערכת כנראה שלא יוכר, ולכן חשוב מאוד לוודא את זה. מה שרק עוד מילה אחת לגבי התרומות, למרות שהמערכת הזאת אמורה לפשט את הנושא של התרומות, ובעצם כבר דרך הדוח השנתי אנחנו נראה את התרומות, אבל עדיין אנחנו ממליצים לשמור את הקבלות במייל, בקובץ, בטח מה שמגיע בדואר, כי בסוף זה משהו חדש ותקופת מעבר לפעמים יש תקלות ודברים כאלה, אז כדאי לוודא באמת שכל התרומות נכנסו לדוח. טוב, אז באמת עוד נקודה מאוד חשובה, וקצת דיברתי על זה בהתחלה, כי דיברנו על תכנון המבנה של העסק. תמיד אני אומר, אני אוהב הפתעות בחיים, לא אוהב הפתעות בעבודה. אנחנו לא רוצים להגיע לשלב, לא על עצמנו, וודאי שלא על לקוחותינו, שמגיעים לדוח, ופתאום יוצא לשלם סכום כסף גדול. בעצם, אם אני מסתכל סטטיסטית, רוב מוחלט של לקוחות שלנו מקבלים החזרי מס בדוחות, מכיוון שאנחנו לאורך השנה משתדלים שהם ישלמו את המס שצריך, ואחרי זה בדוח השנתי עוד עושים, כמו שאמרתי, כל מיני בדיקות נוספות ועוד קיצוצים וממש ככה מאמץ, ובדרך כלל מצליחים עוד להקטין את זה. אבל מצד שני גם לא רוצים שההחזרים יהיו מדי גדולים. זה לא נכון למדוד כמה היועץ מס הוא טוב בגודל ההחזרים, כי היה לנו פעם חברה מאזור המרכז ששנים הייתה אצל רואה חשבון אחר, והם החליטו לעזוב אותו כי היו להם 3 ביקורות במס הכנסה, והם לא הבינו מה הסיפור, וכשאיפה בדקה את התיקים שלהם התברר שהוא פשוט גובה להם מקדמות בלי שום חשבון ובלי שום קשר, וכל שנה היה להם החזר מס של 150,000 שקל, וכזה דבר ישר מדליק נורה אדומה למס הכנסה, כי מס הכנסה לא אוהבים להחזיר, הם מחזירים לפי חוק, אבל לכן אנחנו מאוד משתדלים שהמקדמות לאורך השנה ישולמו כמו שצריך, גם מס הכנסה, גם ביטוח לאומי, ואחרי זה אם בדוח מקבלים החזר שהוא ברמה סבירה נורמלית, כמובן כל תיק ביחס לגודלו, כן? תלוי כמה מס בכלל משלמים, וממילא תמיד יותר כיף לקבל החזר. אז איך עושים את זה בפועל? אז באמת מוודאים שרואה חשבון שלכם ויועץ מס שלכם עושה תחשיב מס, מה צפוי להיות כל רבעון, יותר מדויק זה כל שליש, כי רוב העסקים מדווחים פעם בחודשיים, וממילא אחרי 4 חודשים יש נתונים, ואת המס שצריך לשלם משלמים, לא דוחים, כי כמו שאמרתי קודם, מס הכנסה וביטוח לאומי הם עבריינים, במובן שהם חיים על העבר, הם לא יודעים כמה אתם מרוויחים היום, והדרישות שלהם הם בדרך כלל, או ודאי הרבה מאוד פעמים, לא משקפים את המצב האמיתי של העסק, הם לא יודעים כמה אתם באמת מרוויחים, ולכן אם היועץ מס אומר לכם, תקשיבו, חייבים להגדיל מקדמות כי העסק הולך לחבות מס יותר גבוהה, אז לא לדחות את זה, לא לטמון את הראש בחול, ולשמוע בהנחה שהוא עושה את העבודה המקצועית ולשלם את מה שצריך, אחרת אתם צוברים חוברות, מגיעים לדוח השנתי, ופתאום צריך לשלם סכומים גדולים, שלא תמיד יש לכם אותם, אולי כבר מאז השתמשתם בעסק, אולי כבר הגלגל התהפך ולפעמים עסק מרוויח, ושנה אחרי זה פחות מרוויח. היינו פעם לקוח שאמרנו כשהוא כמו את זית, שנה אחת נותן יבול, שנה שנייה יבש, וכשהוא לא מעדכן אותנו במה שקורה, ואין לנו את הנתונים כי הוא ניהל את החשבונות בעצמו, ורק את הדוח השנתי אנחנו היינו עושים לו, תוך איזה רצון לחסוך, אז גם לא תמיד הוא יתקן אותנו בלייב מה קורה, וכל פעם היה יוצא מצב שהגיע הדוח, ויצאנו לשלם וכבר לא מאיפה, כי הוא מזמן אחרי את הרווחים שהיו. במס הכנסה זה רק חוב, בביטוח לאומי זה גם חשיפה לסיכון, כי חלילה אם יש תאונת עבודה, הפיצויים, זה לא פיצויים בעצם, זה הגמלת נכות מהעבודה שמקבלים, היא חוסמת את המצב ואי אפשר לשנות. זה לא כמו דמי לידה, שגם אם לא תכננו כמו שצריך, ואנחנו מאוד משתדלים שכן, אבל לא תכננו כמו שצריך, קיבלת בפעימה הראשונה בלידה לפי המקדמות, אחרי שמוגש הדוח, קבלי הפרש. קיבלת יותר מדי, יוגש הדוח, יוגש פחות, ידרשו חזרה. אז זה גם לא טוב. אבל חלילה אם יש תאונת עבודה, השנה נחסמת, ומקבלים לפי המקדמות. אז לכן מאוד מאוד חשוב לשלם חודש בחודשות מה שצריך, נהנים משקט נפשי, אין חובות,
וגם מבוטחים על מה שצריך. עוד שקופית אחרונה בנושא הזה. זהו, הפעם אנחנו קיצרנו את זה, אז אנחנו רק לפני שאנחנו נעבור לשאלות, אני רגע... ומי שירצה להישאר, לנו חשוב לנו באמת בטווח של שעה לסיים את כל התוכן, ומי שירצה אחרי זה אפשר אפילו לשאול שאלות או לפתוח מיקרופונים.